וכיסו אמרו מנוח על בשונו השביס, מה יקרה למי שלא יאמר? הגמור שלנו, פסוח עם דף נ"א אומרת, אין לו נזרא ולא נסף אפס תבואו עשינו. וזה יש את ההמשך של הפסוק, אחי תאמרו מנוחל, וציוא בה, אז הגתור אומרת שבשנה השישית הוא יקבל פי שלוש. לפני זה כבר. בספר מגדלת ומרוממתו על הגאון, ראש הישיבה, רב חנפין, חבר שיינברג זצ"ל. מסופר שם שבנו את הישיבה, ישיבת תורה האור, עוד שזה היה באמריקה, לפני שהוא העביר אותה ביחד לארץ ישראל, אז בנו, בנו את הבניין, והיה חסר כספים, והאחראים בישיבה מאוד דאגו, כי פחדו שיגיע תאריך ולא יהיה, תאריך שצריך לשלם ולא יהיה את הכסף, אבל הרב שיינברג כל הזמן אמר, יהיה, בעזרת השם יגיע. באמת, יום לפני זה הגיעה תרומה עם צ'ק גדול שכיסה את כל מה שהיו צריכים לשלם, ועוד עוד עודף לתשלומים הבאים. אז באו מיד בשמחה להגיד לו את זה. ואז אמר להם הרב שנברג את הפסוק, וכי תאמרו מנוחל בשונו, בשונו השביס, מציביזיזיס ברקוסי. אז הוא מביא שם את הספורנו, הספורנו שואל, מה, ובגלל שאמרו, זה יהיה הברכה, ומי שלא יאמר, מי שלא יאמר, זה מראה שהוא חי באמונה יותר חזקה, אז הוא צריך לקבל שכר יותר. אי, אז אם זה שאומר מקבל פי שלוש בשנה השישית, אז מה יהיה מי שלא יגיד? אומר הספורנו, באמת אין לכם נמי, זה בדרגה פחותה יותר למי שבמצב שהוא אומר, וכי טוב ומן אוכל. אלא מי שלא אוכל, אז הוא אה, בשנה, בשנה השביעית יגדל לו קצת, וזה יהיה אוכל, או אוכל קימו ומזבח במאו, והוא לא צריך יותר מזה. אבל בגלל שהוא בדרגה פחותה יותר, והוא אומר, מנו אוכל, אז הוא בשנה השישית מקבל לשלוש שנים, הוא היה צריך לדאוג לאחסן את זה, ולשמור את זה, שלא יתקלקל ושלא יגנב, יש לו מזה עוגמת נפש, שבאמון החזקה יותר הוא יכל לחסוך לעצמו. את הבעיות האלה. אמר הרב שיינברג, זה יהודי צריך לחיות באמונה פשוטה, שברגע שהוא צריך משהו, רגע קודם יגיע מה שהוא צריך, ולא רגע אחד לפני זה, ולכן אין ולא צריך לדאוג, אלא לחיות באמונה פשוטה ותמימה.